יש לנו עניין עם יעקב ועשיו. עשיו החליט שהוא היורש שלנו. יעני אחרי החורבן, עם ישראל גמר, והם נהיו בני ישראל, ברוח יעני. ואנחנו נשארנו להיות עבדים שלהם לעולם ועד. והם קראו לנביא שלהם, בן אלוקים, בן אלוקים, הוא הבן של אללה, אתה מבין מה זה? ובתהילים כתוב, למנצח מזמור דוד, לעבד השם מזמור לדוד. אז דוד המלך לא היה בן של השם, דוד המלך קורא לעצמו עבד השם. והם עשו אותו בן של השם, שיהיה להם לבריאות, והם ירשו אותנו, הם לא ירדו למצרים, והם לא עברו את כל מה שהנביאים אמרו, והם לא סבלו כמו עם ישראל, אבל הם ירשו אותנו, כמו שהתחיל את העניין מזמן, תוויל, מזמן, המלחמה על הירושה, בזמן עשיו יעקב. ולא רק זה, ולא רק זה, נותנים להם כבוד, יש להם תקציבים איתם משרד הדתות, והם רשמיים, הולכים עם הצלבים שלהם לכבוד נשיא המדינה, מקבל אותם בחיוך, בתמונה משפחתית. כל זה ימשיך עד ביאת משיח צדקנו, שיתגלה כבודו של מלך המשיח האמיתי, ונזכה לראות אותו ולחוות את אחרית הימים בשובה ונחת ושלום לנו ולכולם.